עם שותף ולמד איתו. ובשעות שלא היה שותף, הוא חזה וחזה. מוירה ורבו ישאי, רוב הבחורים שיושבים פה שנבחנו, זה הכל בחודשים האלו, כי בחודשי הקיץ עושים שינון על מה שלמדו בחורף, ומה שלמדו שנה שעברה, ובתוך הבתים, בתוך ההסטר, היה גילוי של אורות, גילוי של אורות, מה שהצדיקים עוזרים, מה שיש סייעתא דשמיא, שהבחורים ישבו ולמדו ושיננו, ופתאום בסוף השנה באו ואמרו, אנחנו רוצים להיבחן, זה בא במאה דף, זה בא במאה חמישים דף, זה בא במאתיים דף. אני לא מדבר על אנגלית שעכשיו נבחנו, בתוירוסו יש אברכים שנבחנים, כל השס, או רוב שס, וחלקים שלמים של שולחן אורוך. ויש בחורים שגם כן יודעים אלף דף, 1200 דף, 1400 דף, יש כל מיני סוגי בחורים בישיבס גדולס. כאן הבאנו היום לא אברכים ולא בחורים בישיבס גדולס, לא בחורים בישיבס קטנס. כל אלו שאתם רואים פה זה בחורים שעוד לא נכנסו לישיבה קטנה. וחלק מהם, חלק גדולס,